שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם, ראינו את משפט המימדים השני. בשיעור הזה נראה את ההשלכות שלו, על חד חד ערכי ועל הילכו תמיד יחדיו? בואו נחקור ונראה. תחילה, כרגיל, ניזכר בהגדרות והמשפטים. T מביא ל-U ליניארית, עם T של אלפא U ועוד בית ה הווישע, ול-אלפא T U ועוד בית ה-T V. והמשפטים אומרים t מביא ל-u לינארית, אז 0 עובר ל-0, נגדי לנגדי. הגרעי זה כל הוקטורים ש-t שולחת ל-0, וזה תת מרחב של v. התמונה זה כל הוקטורים שיש להם מקור על ידי t, וזה תת מרחב של u. t חד חד ערכית אם ורק אם קר t שווה 0, t על אם ורק אם מימד התמונה שווה למימד של u. התמונות של בסיס ל-v פורסות את התמונה של t, ומשפט המימדים השני שאמר לנו, שהמימד של v כלומר של התחום תמיד שווה למימד הגרעין ועוד מימד התמונה. עכשיו אנחנו נחקור את נושא החד-חד ערכי ועל. בואו נראה. הנה התרגיל הראשון. סעיף ראשון אומר מצאו, אם קיימת, כי אנחנו לא יודעים אם קיימת, העתקה ליניארית T מ-R2 ל-R3, שהיא חד-חד ערכית. הנה הפתרון. אם t חד חד ערכית, לפי התזכורת שעכשיו ראינו, הגרעין הוא 0. אם הגרעין הוא 0, מימד הגרעין שווה ל-0. לכן, במשפט המימדים השני, אנחנו נקבל. דים V שווה דים קר t ועוד דים עם T. בואו נציב את מה שאנחנו יודעים. v זה r2 ומימד הגרעין הוא 0, ולכן, 2, שזה המימד של v, שווה ל-0 מימד הגרעין ועוד משהו. מה חסר לנו פה? נכון, שתיים. לכן מימד התמונה חייב להיות שתיים לפי משפט המימדים השני. אין ברירה. ולכן, אם נמצא איזושהי העתקה מ-R2 ל-R3, ונוודא שמימד התמונה יוצא שתיים, מובטח לנו שמימד הגרעין היא אפס, ולכן ההעתקה תהיה חד-חד-ערכית. שימו לב, הנה דוגמה לזה. T של AB שווה ל-AB0. יותר קל לדאוג לתמונה מאשר לגרעין. למה? כי את התמונה אנחנו רואים בנוסחת ההעתקה. T של AB שווה, כאן תבוא נוסחה, ובנוסחה אנחנו כבר יודעים לזהות מה יצא המימד. לפעמים, לא תמיד, אם יש לנו דברים פשוטים. במקרה הזה, A, B, 0, מאוד קל לנו לראות שהדבר הזה A, B, 0 הוא איזשהו תת מרחב של R3 ממימד 2, לכן קל לנו לדאוג שמימד התמונה יצא 2. עכשיו, הגרעין שאנחנו לא רואים אותו בעין, אנחנו לא יכולים לדעת מה המימד שלו, אבל משפט המימדים השני יבטיח לנו שאם פה נדאג שיהיה כתוב 2 ופה כתוב 2, אין ברירה, כאן יהיה כתוב 0, ואז אכן ההעתקה תהיה חד-חד ערכית. -חד בסיס לתמונה זה 1, 0, 0, 0, 1, 0. הנה אנחנו כותבים רשמית את מה שראינו בעין. ולכן מימד התמונה הוא 2, ומפה נובע שמימד הגרעין הוא 0, ולכן T חד-חד-ערכית, כמו שרצינו. כמובן שזו רק דוגמה, יש לנו אין סוף העתקות כאלה. מה זה אומר כאלה, כאלה שהן מ-R2 ל-R3 חד-חד-ערכיות. כל מה שעליכם לעשות זה לדאוג שבנוסחת ההעתקה יהיה לנו כאן משהו לינארי ואיזה שותק מרחב ממימד 2, בזה זה נגמר. הנה סעיף ב' מצאו אם קיימת ההעתקה לינארית T מ-R2 ל-R3, אנחנו עדיין מאותו תחום לאותו טווח, שהיא על, הפעם אנחנו רוצים שהעתקה תהיה על. הנה הפתרון. אם ההעתקה היא על, מה זה אומר? התזכורת הראתה לנו שהמימד של התמונה צריך להיות 3. למה 3? זה המימד של הטווח. אם רוצים על, מימד התמונה שווה למימד של U. אצלנו U זה R3. לכן מימד התמונה צריך לצאת 3. מה אומר לנו משפט המימדים השני אם כך? Dmv שווה לדם קרטי ועוד dm-t. בואו נציב את כל מה שאנחנו יודעים. Dmv זה 2. דים, אם T זה 3, כי זה מה שאנחנו רוצים, מה נובע? נכון, שמימד הגרעין הוא מינוס 1. טוב, את זה אנחנו יודעים שלא ניתן למצוא. המקרה הזה לא קיים, ולכן לא ניתן למצוא העתקת T מ-R2 ל-R3, שהיא על. גם אם נרצה, לא קיימת העתקה כזו. משפט המימדים השני שם לנו מגבלות למציאת העתקות שהן על. בואו ננסח את זה בצורה כללית, הנה מסקנה. אם t מביא ל-u לינארית ומתקיים שהמימד של v קטן ממש מהמימד של u, אז בוודאות t לא על, היא לא תוכל להיות על. הנה הוכחה. אם t על, זה אומר שהמימד של t חייב להיות שווה למימד של u, את זה כבר ראינו, ולכן משפט המימדים השני אומר, נבודד <מודל> מהמשפט את דים קר-T, נקבל שדים קר-T שווה לדים וי פחות דים עם T, שזה דים וי פחות דים יו. אם T הייתה על, אז פה כתוב דים יו. דים וי פחות דים יו קטן מ-0, כי ההנחה היא שדים וי קטן ממש מדים יו. טוב, כמובן שלא נוכל לקבל שמימד הגרעין קטן מ-0, ולכן זו סתירה. אם זו סתירה, לא קיימת העתקה כזו, וסיימנו את ההוכחה. הנה סעיף ג' מצו אם קיימת העתקה לינארית t מ-r3 ל-r2 שהיא על. שימו לב, עכשיו אנחנו עם על, אבל הפכנו את הכיוונים. לא הולכים מ-r2 ל-r3, הולכים מ-r3 ל-r2. נפתור באותה דרך. אם אני רוצה ש-t תהיה על, אז לפי משפט מימד התמונה זה המימד של U, אצלנו U זה R2, ולכן מימד התמונה צריך לצאת 2. שוב נעזר במשפט המימדים השני, דים Dmv שווה דים DmcRT ועוד דים אימתי. נציב את מה שאנחנו יודעים. דים Dmv הפעם זה 3, ודים אימתי כאמור 2. 3 שווה למימד הגרעין ועוד 2, לכן מה יהיה כתוב כאן? 1. אוקיי, לא בעיה. אנחנו נמצא העתקה שמימד התמונה 2. נובע מיידית שמימד הגרעין הוא 1, ונקבל העתקה שהיא על. אז בואו ניקח העתקה כזו, כמו שאמרנו, קל מאוד לזהות לפי התמונה, בנוסחה עצמה רואים את התמונה, ונדאג שזה יהיה ממימד 2 והיא תהיה על. הנה דוגמה. T של ABC שווה AB, AB זה בדיוק R2. הנה אנחנו רואים פה. איבר כללי של התמונה שזה כל r2, ואם התמונה זה כל r2, ברור לנו ש-t היא על. כמובן שיש לנו סוף העתקות כאלה, כל העתקה לינארית שניקח, שבה כאן יש לנו משהו ממימד 2, נקבל שהיא תהיה על. וסעיף ד' אומר, מיצור אם קיימת העתקה לינארית t מ-r3 ל-r2, שהיא חד-חד ערכית. שוב נעשה את אותו טריק שעשינו קודם. חד חד ערכית פירושו שהגרעין הוא אפס, גרעין אפס פירושו, מימד הגרעין שווה לאפס. אז משפט המימדים יגיד לנו, דים V שווה דמקר T ועוד דים עם T, נציב פנימה, את כל מה שאנחנו כבר יודעים. הפעם V אצלנו זה R3, דמקר T זה 0, ולכן 3 שווה ל-0 ועוד 3. מה הבעיה? הצלחנו ליצור משוואה. אה, אבל זהירות. אנחנו לוקחים את התמונה, התמונה נמצאת ב-R2. ב-R2, האם אנחנו יכולים למצוא משהו ממימד 3 כדי שהמשוואה תתקיים? ברור שלא. כל תת מרחב יכול להיות ממימד לכל היותר 2. לא נוכל למצוא תת מרחב ממימד 3 שיהווה תמונה בשביל ההעתקה שלנו. ולכן T כזו לא קיימת. לא ניתן למצוא T מ-R3 ל-R2 שהיא חד-חד ערכית. שוב, אנחנו נכליל את זה למסקנה. t מביא ל-u העתקה לינארית, אם דין V גדול מדm u, מימד המקור גדול ממימד הטווח, בוודאות t לא על, סליחה, t לא חד-חד-ערכית. בואו נראה את ההוכחה. אם t חד-חד-ערכית, אז dmc t יהיה שווה ל-0, ולכן מה נקבל? נקבל עם T, נבודד את עם T מהמשוואה, שווה V פחות dmc t. נציב דים כ-T, נקבל דים V פחות 0, שזה אומר דים V, אבל נתון לנו שדים V גדול מדים U. מה קיבלנו? קיבלנו שדים עם T גדול מדים U. מימד התמונה יותר גדול מהמימד של U, המרחב שבו התמונה נמצאת. כמובן שמימד תת-מרחב לא יכול להיות גדול ממימד המרחב שבו התמונה נמצאת, ולכן המקרה הזה לא אפשרי וסיימנו להוכיח את הטענה. הנה המסקנה הראשונה שאנחנו מקבלים ממה שכבר ראינו. t מביא ל-u לינארית, אם t חד-חד-ערכית ועל, נניח שאנחנו יודעים שהיא גם חד-חד-ערכית וגם על, אין ברירה. DIM v שווה ל U. מימד התחום שווה למימד הטווח. אין שום אופציה אחרת. למה זה נכון? הרגע ראינו. זה חייב להיות בגלל שתי המסקנות שראינו. אחרת, אם המימדים לא היו שווים, או שטי לא תהיה חד-חד-ערכית, או שטי לא תהיה על. אז אם אני רוצה ששניהם יתקיימו, אני לא יכולה מקרה שהאחד גדול מהשני. והנה עוד מסקנה. T מביא ל-U לינארית. אם V שווה לדים U, אני יודעת עכשיו שהמימדים שווים, אז... t חד חד ערכית, אם ורק אם t על. במקרה שהמימדים שווים, חד חד ערכי ועל הולך ביחד. במילים אחרות, מימד התחום שווה למימד הטווח, אז או שהעתקה חד חד ערכית ועל, או ששניהם לא מתקיימים, לא חד חד ערכית ולא על. נכון, המימדים שווים, נוכל להסתפק ולבדוק רק אחד מהם, כי הם שניהם יתקיימו בו זמנית. אבל בתנאי שהמימדים שווים. בואו נראה את ההוכחה לטענה הזו. נתון שדים V שווה לדים U, זה נתון על. זכרו, אם ורק אם יש לנו שני כיוונים. בכיוון הראשון, T חד חד ערכית, נראה שT על. אחרי זה נוכיח את הצד השני, אבל דים V שווה לדים U, את זה אנחנו יודעים בכל מקרה. אז אני יודעת ש-T1 חד ערכית, ולכן d קר T שווה ל-0, ולכן שוב נעזר במשפט המימדים. דים עם T שווה ל-D1 פחות d קר T שווה ל d פחות 0, שזה דים v אבל רגע, דים v נתון שווה ל d u קיבלנו. דים עם T שווה ל u וזה בדיוק התנאי להיות העתקה שלנו על, ולכן T על. עכשיו הכיוון השני, אני יודעת ש-T על, אני רוצה להוכיח ש t חד חד ערכית. אם t <אם> על, <תיאל> אז המשפט אומר שהמימד של התמונה זה המימד של u, אבל רגע, המימד של u שווה למימד של v, לכן מימד התמונה שווה למימד של v. בואו נחזור למשפט המימדים השני ונראה מה זה אומר. מימד הגרעין שווה לדים v פחות דים עם t. נציב שדים עם t שווה לדים v ונקבל דים v פחות דים v שזה 0. קיבלנו דמקר t שווה ל-0. מה זה אומר? נכון, אם המימד הגרעין הוא 0, אז t חד חד ערכית. וזהו, סיימנו להוכיח את שני הכיוונים. בואו נראה דוגמה. הראו שהעתקה t מ-r2x ל-r3 הבאה היא חד חד ערכית. כמובן, T ליניארית, אנחנו עוסקים רק עם העתקות ליניאריות. מי זאת ההעתקה? T של A ועוד BX ועוד CX בריבוע שווה ל-A, B, C. רוצים להראות שהיא חד חד ערכית. ברור שהתמונה היא כל R3, למה? שוב, את התמונה רואים בעין. הנה, A, B, C, ו-A, B, C, מאוד קל לנו לזהות שזה כל R3. אז אם ההעתקה הולכת מ-R2X ל-R3 והתמונה היא כל R3, ברור לנו ש-T היא על. מאחר ומימד התחום שווה למימד הטווח שווה ל-3, הרי שמיידית, לפי המסקנה שקיבלנו, אנחנו יודעים שאם T היא על, אוטומטית היא גם חד-חד-ערכית, כי זה על אם ורק אם חד-חד-ערכית. והיינו צריכים להראות ש-T היא על. סליחה, ש-T היא חד-חד-ערכית. את העל הראנו, אחת חד ערכית, קיבלנו מתנה. הנה עוד דוגמה. האם ההעתקה הלינארית t מ-r2x ל-r2 הבאה היא חד חד ערכית? בואו נראה מהי ההעתקה. t של a ועוד bx לעוד cx בריבוע שווה ל-ab. אהה, t היא על כי התמונה היא r2, נכון. ab זה אכן כל r2. וזה באמת הטווח שלנו, ולכן באמת תיעל. אז אתה אומר, אם היא על אוטומטית היא חד-חד-ערכית, זהו, שהפעם זה לא עובד. כי שימו לב, המימדים לא שווים. המימד פה הוא 3 והמימד פה הוא 2. אם מימד התחום לא שווה למימד הטווח, אסור לנו להשתמש במסקנה. ובמקרה הזה, זה פשוט לא יוצא נכון. למה? בואו נראה מה באמת יוצא מימד הגרעין. מימד הגרעין שווה למימד של r2x פחות מימד התמונה, 3 פחות 2 שווה ל-1. קיבלנו מימד הגרעין 1 ולא 0, ולכן t באמת לא חד חד ערכי. זהו חברים, סיימנו להפעם, נתראה בשיעור הבא.